מדברי זה מדבר, ובריא זה שילוב. ולמה מדבר? כי מדברי נמצאת בקיבוץ רוחמה בצפון מערב הנגב. מקום אידיאלי לסדנאות התחדשות. זו הסדנה השלישית או הרביעית שאני משתתף בה במהלך 3 או 4 שנים האחרונות. הסדנה הראשונה שעשיתי הייתה על שתיית מים בלבד, והיא עשתה נפלאות בכל המערכת הפיזיולוגית שלי. אני מטפלת הוליסטית כבר 20 שנה. מעצם זה שעברתי שינוי אישי שלי, אני התמחיתי בתזונה כדרך ריפוי. היות וראיתי שזה טוב לי, והיום אני מרגישה פשוט נפלא, החלטתי להביא את הדרך הזאת גם לאחרים. חליתי לפני כמה חודשים בדלקת ריאות, שנמשכה המון זמן, וקיבלתי המון אנטיביוטיקה, ורציתי לנקות את הגוף. זאת הייתה חוויה של העשרה גופנית, נפשית, רוחנית, ברמה שלא ציפיתי לה. אנחנו עושים פה מספר מסלולי תזונה, ניקוי בעזרת תזונה, מנקה בעזרת מיצים אורגניים, צום מים, ואנחנו מתאימים את הדרך לכל אחד לפי מה שמתאים לו, לפי מצבו הרפואי. אתה מתחיל להיות קל ורענן ונקי במלוא מובן המילה, ואין רעב. אחרי 5-6 ימים אפשר גם להוריד משקל מאוד יפה. המיצים האלה ממלאים ונותנים מספיק אנרגיה, מתקנים, מסדרים המון בעיות פיזיולוגיות בגוף. אנחנו מרחפים. אור הפנים הופך להיות זוהר יותר, העיניים בורקות, והמצב רוח שלנו משתנה. יש לנו מטפלים מקצועיים בספה. טיפולי הספה מאוד עוזרים בתהליך הניקוי לשחרר את הרעלים מהגוף. מפגישים אותנו כאן עם כל מיני דברים שאין שום סיכוי שביום-יום שלנו יהיה לנו זמן להתפנות אליהם, והם מאוד מעניינים ומוסיפים לאווירה החברתית הנעימה פה. אחר הסדנאות אנשים אומרים, וואלה, זה היה קייטנה למבוגרים. הם חוזרים טעוני אנרגיה חדשה, עם כוח להמשיך בעבודתם, במחויבויות המשפחתיות, והם יודעים שהם עשו משהו לטובת עצמם. הכל ביחד מצטרף לחוויה יוצאת מן הכלל, באמת, של חופשה, שיש בה גם המון מנוחה.